אחרי 60 שנים של חופשות, משפחות, זיכרונות ורגעים קטנים של שקט, נעורים מתחדש בשבילכם. המקום הוותיק שכולנו מכירים עבר התחדשות גדולה, והפך לריזורט מחודש, נעים ומזמין, שנבנה במיוחד עבור שוטרים, גמלאים ומשפחותיהם. זה המקום להגיע אליו כשצריך לעצור רגע, להוריד הילוך, להחליף את השגרה באוויר של ים, את העומס בקצת שקט, ואת היום-יום בחוויה משפחתית אמיתית. חדרים מחודשים, מרחבים ירוקים, בריכה, ג'קוזי, סאונה, ספה, חדר כושר, קפה טוב, אוכל מפנק, ים קרוב, ואווירה שמרגישה כמו חופשה מהרגע הראשון. בבוקר, קפה, ארוחת בוקר, שמש וריח של ים. בצהריים, בריכה, דשא, מנוחה וזמן איכות עם המשפחה. ובערב, מוזיקה, בילוי, אנשים, צחוק ואנרגיה חדשה. נעורים החדש הוא לא רק מקום נופש, הוא מקום שנבנה כדי לתת לכם רגע לנשום, להיות יחד, ליהנות וליצור זיכרונות חדשים במקום שכבר הפך לחלק מהלב של הרבה משפחות. אחרי שנים של פעילות, נעורים מתחדש בשבילכם, עם חוויה עדכנית יותר, נעימה יותר, חיה יותר, ובעיקר, כזו שמזכירה שגם לכם מגיע פסק זמן אמיתי. נעורים ריזורט, חופשה של ים, משפחה, שייכות ואנרגיה חדשה, במיוחד בשבילכם.